ערב טוב, עם ישראל היקר, האולפן הפתוח כאן בתל אביב. איך אומרים בגשש החיוור? לא אני אומר, הגשש. כל היחידה הזאת מניאקים. זה מה שאומר מנדלבליט. לא, אני חייב להגיד לך משהו. אני מצטט את ממלא מקום פרקליט המדינה והיועמ"ש. אנחנו כאן באולפן הפתוח, חשבת על שם, כן. אני חייב להגיד לך משהו, תקשיב, ראיתי את התגובה של מנדלבליט. ליבי גם קצת נחמר אליו. שפה לא ראויה, זה מתקשר לזה שהרבה אומרים, וואי, איך הוא מדבר בזה בזה שהוא מניאק. אחרי זה הוא אומר שם, תוך כדי השיחה, שהוא מתאים להיות יועץ משפטי לממשלה, כי הוא היה בכל הספרות, הוא היה בכל המעמדים, גם מסכים איתו. אני דרך אגב לא חושב שבן אדם, אני אוהב אנשים שמדברים בשפת העם, שיכול להגיד בשיחת חולין מניאק. אלו, זה ממש לא חשוב. מה שחשוב, שמנדלבליט בקולו למעשה מודה שהוא במעמד שחית על ידי שי ניצן. כלומר, מה שאמרו כל השנים, מה שאמרת כל השנים, מה שאני פחדתי להגיד. אז כל הדברים האלה פתאום מתגלים לך שחור לבן. הוא לא היה יכול לקבל החלטות לבד. אבל צריך לשים לב לדברים הבאים. כן. גם. אחד, מנדלבליט, מעבר לזה שהוא נוהג לדבר בשפת ביבים, הוא גם רמאי. מדוע? מניאק זה לא שפת ביבים. לא, זה שפת ביבים מובהקת. נו, מה? נגיד על פרקליט המדינה, מניאק. זה שפת... זה שפת... מניאקים, ומה שי ניצן חושב עליו? זה שפת ביבים מובהקת של הלקוחות שלנו. כן. של הלקוחות שלנו. ואתה יודע את זה היטב. לא, הוא לא. אבל זה לא העניין. זה מניאק. זה לא העניין. העניין הוא שהוא משקר. כל מי שלא צודק חייב, אבל חייב בהנמקות שלו לשקר. מה הוא אומר? עידנה דריתך. Okay. שקר מוחלט, אנחנו שומעים את השיחה. אין עידנה ואין ריתך. אין כלום. שיחה רגילה, נטולת כל... נטולת כל רגש מיוחד, ממש על מי מנוחות, כלום. שקר א', ב'. תראה איך האיש הפטלטל הערמומי, הנוכל הזה שעומד בראש כנופיית שלטון החוק לפי הגדרת נשיא המדינה. הוא בא לבית המשפט העליון ומתאה את בית המשפט העליון וגורם לבית המשפט העליון לכתוב שלא דבק בו רבב כי התיק שלו נסגר בחוסר אשמה. זה כתוצאה ממידע שקרי ולא נכון שמנדלבליט הציג לבית המשפט. עכשיו תראה מה הוא עושה הלאה. הוא בא ואומר ככה, תראה, אם בית המשפט העליון קבע שאני לא דבק ברבב, אז צריך לסגור לי את התיק בחוסר אשמה. שקר על שקר. אבל מה קורה? בזה הוא צודק. לא. משום שלמה בית המשפט אמר שלא דבק ברבב? משום שבית המשפט הוטעה לחשוב ולכתוב ולפסוק. אבל את זה שאני לא יודע לכאורה. לא הוטעה. מנדלבליט הסתיר מידע מבית המשפט. בוא נשים את הדברים על השולחן. רימה. מנדלבליט רימה. מה, אתה גם שקרן, אבל אתה גם רימית את השופטים. הרי אתה ידעת שלא נסגר מחוסר אשמה מה שהשופטים חשבו בעת שאמרו עליך לא דבק רבב, ובזמן שהם אמרו עליך אתה יודע שהם לא יודעים ואתה ממשיך לשקר ולא למסור מידע. לא, גרוע מכך. חתיכת שקרן, אני כבר לא יודע מי המניאק פה. רגע, גרוע מכך. הוא לוקח את פסק הדין הזה, שהוא יודע שהוא לא נכון עובדתית, הוא משתמש בו כדי שיסגרו לו את התיק. הופך אותו לעובדה. מחוסר אשמה. כלומר, הוא הופך את היוצרות. קבעו שלא... טוב, את זה לא הלקוחות שלנו עושים, את זה אנחנו עושים. רגע אחד. רגע, אתה מניאק. אני נולד... לא, אני המילה חדשה, אם הוא אומר מותר לנו להשתמש. הוא התאה את בית המשפט. תראה איזה מעשה נוכלות. הוא התאה את בית המשפט וגרם לו להוציא פסק דין מוטעה ולא נכון, שלפיו לא דבק בו רבב, כי התיק נסגר מחוסר את אשמה. את אבי הסתיר מידע מבית המשפט, צריך לציין לוקח, את זה. הוא לוקח את הממצא הזה של לא דבק בו רבב. תקרב רק את הדבק מיקרופון. מתעלם לגמרי מהעניין שזה בטעות, ועל סמך הממצא שהוא מוטעה, והוא יודע שהוא מוטעה, הוא בא ועכשיו רוצה שיסגרו לו את התיק, על סמך הטעות של בית המשפט, שיסגרו לו את התיק מחוסר אשמה. אבל גם בפנייה שלו לשי ניצן, יש משום עבירה מובהקת. הכיצד? שי ניצן הוא כפוף לו ישירות. איך הוא יכול לפסוק בעניין כל כך מכריע וחשוב לו?
מי אז מי יכול לבדוק? זה, ש... זה שעוד יותר נמוך בדרגה וכפוף לא, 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 לכולם? לא, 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 לא. הכל טירוף, יורם. רגע, תירוף, רגע, תירוף. רגע, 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 רגע. לא נכון. למשל, בעניין כזה, כן. היה לנו מבקר מדינה שהיה שופט, היה אפשר להעביר לו את העניין, לפסוק, על מנת שלא יהיה פה שום ניגוד עניינים. כי כמו ששי ניצן אומר, בדוח שכותב דוד רוזן, הוא מביא ציטוט של מכתב שלו, שמסכם את הפרשה, הוא אומר, אני ואתם, אתם הכוונה לכל מי שמעורב בכל הנושא של חקירות הרפז, אנחנו לא יכולים מחמת ניגוד עניינים לפסוק בעניין הזה, להחליט בעניין הזה. כלומר, שי ניצן אומר על זה שקורא לו מניאק שהוא עבריין. שהוא עבריין. אם כבר אנחנו צוחקים, זה מניאק, זה איך הוא אמר את זה? אם אנחנו כבר צוחקים, אני יכול פאוזה, לא שכונתית, רק חצי, אוקיי? אבי מלכה, עורך דין, מורה לנהיגה ומומחה לתרבות ישראלית, אומר לי כך, תגיד לבועז כי את המשפט כל היחידה מניאקים, אמר טוביה צפיר כסרט שמגר בסרט גבעת חלפון ולא הגשש. כן. אגב, רגע, רק לפני שאתה ממשיך, יש לכם את המספר וואטסאפ, תשיגו לי את הקטע הזה מתוך, אז תשלחו לנו רק את ההקלטה הזאת. את הקטע של טוביה נכון, צפיר, כל היחידה הזאת מניאקים. שנייה, שנייה, מזל טוב ליאלי זמיר, הוא בן 10. עכשיו יש לו בעיה, הוא ילד בן 10, המורים כל הזמן אומרים לו להיות נגד ביבי. טוב, היום זה נהיה סטייל להגיד. שלא יהיה נגד ביבי, שיהיה בעד ביבי. אני לא חשבתי בחיים שאני אצטרך להגיד את המילה בשידור חי, בערוץ 20, את המילה מניאק. חברים, אני רוצה להגיב רגע ליורם, אני חייב את זה. זה לא נכון שזה שפת ביבים. אנשים בינם לבין עצמם, בינינו יורם, אתה ששפתך, אתה אומנם לא מקלל, אבל יש עדינים ממך, לפעמים אתה קצת מגדף. עזוב, אני אוהב אנשים שככה מדברים בטלפון. אני לא אוהב את זה ש... חיינו שנים במצב שבו היועץ המשפטי לממשלה עצמו אומר, או במילים אחרות, או רומז לכך שהוא נסחט על ידי שי ניצן. הוא לא רומז, הוא אומר את זה. הוא אומר את זה שחור גבי לבן. לא, אבל יש לו סנגור. מי? קוראים לו גיא פלג. שנמצא ביחסי שחיתות נוראים, נוראים עם הפרקליטות לרבות היועץ המשפטי לממשלה. מה אומר גיא פלג? עכשיו כולם יבואו לאור הקלטת הזאת, לאור הדברים הללו, ויאמרו, הנה אמרנו שהוא נסחט מנדלבליט על ידי שי ניצן, והנה יש לנו הוכחה מפיו של מנדלבליט עצמו. אומר, לא, לא, זה לא ככה. כי מה? הרי לא יכול להיות שהוא סחטן כזה גרוע. הוא רצה 3 תיקי שוחד, ובסוף יש רק אחד. אז לכן הוא לא סחיט. אז הוא ברף הנמוך. גיא פלג, הנה אנחנו ראים כמה עלוב. שוב אני אומר. חייבים להגן. רגע, שמע, זה גם טיעון, כפי שאני אומר, מי שלא צודק, חייב לרמות. אין שום אפשרות להגן על מעלליו של מנדלבליט מהרגע שהוא החליט לחקור את נתניהו בפרשות. עכשיו יורם יגיד שכן בטענת הגנה מן הצדק, רק לאור השיחה הזאת חייב לרמות. לא, ממש לא, לא, אין לזה דעת. תראה, שני דברים. אחד, כל מה שהתגלה בקלטת. הגנה מן הצדק, יש פה עשרות נימוקים להגנה מן הצדק, כאשר בשוליים דווקא מבחינת... באווירה. ההגנה מן הצדק הכי חזקה היא העובדה שכתב אישום כזה בשוחד על כתבות בעיתון לא הוגש באף מדינה דמוקרטית ב-244 שנים האחרונות. ולכן זוהי השיא הכי קיצוני שיכול להיות על אכיפת חוק בררנית, כי כל המהות של החיים הדמוקרטיים זה יחסי גומלין ותן וכך בין תקשורת לבין פוליטיקאי. שגם לא היו במקרה הזה, גם אם היו. אני אומר, אני יוצא מנקודת הנחה, נניח שעובדתית, זאת אומרת, היו מספר כתבות אוהדות. אגב, על כל כתבה אוהדת היו 30, 40 ו-50, וזה הוגש בשימוע, התקפות פראיות על נתניהו בוואלה. אבל עזוב את העניין הזה. נגיד לא היו. נניח שהיו רק כתבות אוהדות בוואלה על נתניהו. יש
אין מאות אלפים, אולי מיליונים של מקרים כאלה בכל רחבי הדמוקרטיות ב-244 השנים האחרונות. אף תובע ציבורי לא העיז להגיש כתב אישום כזה נגד שום איש ציבור בשום מקום בעולם. מנדלבליט חסרות כתבות אוהדות רק מהתקופה האחרונה? עזוב, שוב, אבל הכתבות האוהדות... במקרה הלך ברחוב, מאופר ונפגש עזוב, עם כזון. עזוב, עזוב את העניין הזה של המקרה הזה. הוא מצוי לשיטתו, הוא ביחסי שוחד מובהקים, עם שורה שלמה של עיתונאים שהוא נותן גיבוי לפרקליטים העבריינים שלו להדליף להם, בכך שהוא אומר, אני לא אחקור בכלל מי מדליף כאן, ובתמורה ראית היום את גיא פלג, איך הוא מגן עליו. חלק מהעניין. אולי הוא חושב ככה, אולי אין קשר בין ה... כן, ברור, שום כן. הכל צירוף מקרים. אני חבר של גיא פלג. לא, לא. אוהב את גיא, אופן אישי אוהב. מה זה קשור? אני תמיד נפרד. לא, לא, תשמע. Okay. כל כתבה אוהדת, כל אמירה אוהדת, כל סנגוריה עליו באולפנים מאלה שהוא דואג שידליפו להם, זה הכל אך ורק צירוף מקרים. נכון. כן, לא יכול להיות אחרת. האמת תמיד מנצחת, כותבים לנו כאן בפייסבוק. כן, לוקח לה זמן, אבל השאלה באמת כאן עם מה יהיה בסופו של דבר. אתה יודע מה, איך, בוא נגיד ככה, יורם, איך הנושא הזה משפיע, ישפיע על התנהלות המשפט? בוודאי השתמשו בזה. תראה, זה נפל כשלל רב בידי הסנגורים, אבל יש לי חדשות בשבילך. אני לא בטוח שההרכב הנוכחי של הסנגוריה על נתניהו יעשה מזה את השימוש שראוי לעשות אותו. זאת אומרת, עוד רע שאולי יעזור בבחירות, לא מעבר. כן. איך אתה מקריא? אתה יודע לקרוא או שאני אקריא? תקריא, זה קודם נורא מצחיק. תן לי לראות, כי לא, זה נורא מצחיק. מישהו כתב, שלחו לי באפליקציית המה נשמע, ביבי יכול... יסומון! יסומון, לא, אי אפשר לצאת איתך ראש. ביבי יכול, שים לב יורם, ביבי יכול לנהל מדינה תוך כדי משפט, גנץ לא יכול לסיים משפט עוד לפני שהתחיל לנהל מדינה. זה לא רע, נכון? מה הכנסתם אותו? לא, פתאום, לא יודע, מסכן דווקא אני מחפש. אנחנו נטפל בגנץ בהמשך כשנגיע לענייני הקורונה. קודם כל הוחלט עד יום ראשון סגר בין גנץ ונתניהו. כולל יום ראשון? כולל, הבנתי, כולל יום ראשון. יום ראשון זה יום אחרון לסגר כנראה, בסוף יום ראשון. מה? איזה יום אחרון לסגר? אבל פה אתה יודע שדברים משתנים כל רגע. הכל עוד יכול לקרות כאן, יש ירידה בתחלואה, זה חשוב. לא, לא, לא. לא סיימנו עם מנדלבליט, לא לדאוג, מה כבר כותבים לי. מה אנחנו? לא סיימנו. מה אנחנו, אלה שסיימו עם זה מהר? מה אנחנו, מה אני אקים? כן, אני רק שואל שאלה, הבנתי, אני ישנתי בזמן שהיה הסקופ הזה באחד הערוצים, והבנתי שהתייחסו לזה כמובן, עמית סגל הביא את זה, בערוץ 12, אין 12, ו... נורא, אין 12, אז איזה סיבה לסגור את הערוץ. די, די, עזבו אותי מהם כבר. אבל תקשיב... אין 12, אין. תקשיב רגע, אין, די, אין. אבל אני שואל אותך שאלה, מה היה קורה אם היו חושפים, נגיד, קלטת של בנימין נתניהו... אומר מניאק. מניאק, על מישהו ש... חגיגה. זה חגיגה, היה השטג של מניאק. חגיגה, אבל זה המקום להזכיר, זה המקום להזכיר, שבעקבות כל ההתפתחויות האחרונות, כל הדברים, כולל הקלטת, הקלטות הערב והפרסומים, מחר מתוכננת מחאה, כך אומרים לנו פעילי הימין, ארגונים של הימין, בחיקר גורן, כמובן. בפתח תקווה. קרוב הבית, באיזה שעה. קרוב. כן. אני עוד לא יודע את השעה, אנחנו נבדוק. אם יגידו לנו כאן שעה, ואומרים לי אזור 7-8, אני עוד לא יודע את השעה, אנחנו נבדוק את העניין הזה. אחרי זה, אנחנו נמשיך לדבר על מנדלבליט, אחרי הפסקה, וגם קצת על ה... יש פה גם שוחד, יורם. צריך לדבר גם על הסיפור הזה, הפרשה הזאת, יש בה גם לא ריח, הרבה יותר מריח של שוחד. איך אני אומר את זה בלב כבד, אך בלב שלם. הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, מזריזים למצוות, שלחו לי את הקטע הזה של דובי הצפיר מהגשש החיוור. כן, זה מ... כן. איזה? בוא נראה אם מצליחים לשמוע את זה. רגע, שקט. עוד פעם? לא אני אמרתי. מנדלבליט אמר מניאק, וגם בטלוויזיה, כנראה שיודעים. כל היחידה, כל היחידה, איזו יחידה, איזו יחידה. עכשיו בוא נדבר על ה... תשמע, הוא אומר על שי ניצן שהוא מניאק,
אגב, זה לא כללה, זה בפירוש באנגלית, מטורף, או אתה יודע, כאלה. כן, אתה יודע למה הוא התכוון. שזה מניאק, אנחנו מכירים, כן. טוב, בכל מקרה, אתה מצחיק אותי. אין להם נעלים אותנו, על היוסטור, על היוסטור, מה קורה? דגים, איפה אתם דגים, חברי הכנסת, איפה אתם? שאתם יודעים, יודעים בוודאות, רגע שפטל, תעשו לי טובה, יודעים בוודאות שהאיש נמצא עד היום בתפקיד של יועץ משפטי לממשלה, שמלמקום פרקליט המדינה, שלמאמן הנבחרת, רגע, זה עוד לא, עוד מעט הוא יהיה גם כזה, איך, אתם יודעים שהוא נמצא בתפקיד, והוא לא יכול להיות בתפקיד, כי על פי הנועל, הוא לא יכול להיות, יש לו תיק פתוח. איך אתם עובדים איתו? אתם לא פחות גרועים ממנו. כל היחידה הזאת, מניאקים, כל היחידה. כן, שפטל, ניגוד עניינים. כן, תראה, שים לב, מנדלבליט, שהוא חבר, כפי שגם עולה מהקלטת, של אפי נווה, פסל את עצמו, ובצדק, מכל מעורבות בחקירה ובהחלטות בעניין החקירה לגבי החשדות בפלילים של אפי נווה. עכשיו, שי ניצן, אחרי שאפי נווה אומר במפורש שהוא יעשה הכל כדי למנוע משי ניצן להיות שופט בבית המשפט העליון, כי הוא לא ראוי לכך, שי ניצן הוא זה שמחליט להביא את כל הראיות הפליליות באמצעות מתן חסינות לגלי צהל, לא רק, לא רק לעדש טייף, לכל הכנופיה שם, חסינות, כדי להפליל את מי? את מי שמודה ואומר בגלוי בתקשורת שהוא לא יאפשר את מינויו לבית המשפט העליון. עכשיו רק רגע, אין ניגוד עניינים יותר בוטה ויותר חמור, כי ממש כל אדם אובייקטיבי עם טיפה שכל בראש יראה את העניין כנקמה נמוכה, בוטה, שפלה ובלתי חוקית. יורם, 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 אני אגיד לך, אתה, במה שאתה אומר עכשיו, אתה למעשה מוזיל מהפשע הגדול של כל אלה שעסקו בפרשת הקלטת הזאת. ואני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה. תראה, ברור לחלוטין שבן אדם, שאם הוא חבר שלו, הוא לא יכול לטפל בעניינים שלו. מצד שני, וגם לא אם הוא שונא שלו. עוד יותר, עוד יותר. מצד שני, עוד יותר. מצד שני, זה שבן אדם אמר איזושהי אמירה, לא אמר איזושהי אמירה. הוא פועל, רגע, רגע, תדייק בה, הוא פועל בכל מרכזי הכוח הרלוונטיים למנוע את המינוי שלו לבית המשפט העליון. הוא אויב שלו. אז רגע, ואני אגיד לך מה, הפשע שבהכשרת הקלטות הזה הוא כזה פשע שבכלל המניע רק מוסיף. הוא לא ממש משנה, יורם. מסכים איתך לחלוטין. אתה יודע מה זה מזכיר לי? אתה תזכור את זה. פעם הייתה שופטת בשם עדנה בקנשטיין, שבוא נאמר, כן. בבית המשפט היו ליברלים ממנה. אתה זוכר את הקטע שפעם איזה נאשם שהיה אמור להישפט אצלה, דפק לה את האוטו בחנייה, כאילו לא בכוונה, ואז השאיר לפתק, אני דפקתי לך את האוטו, זה וזה, ואז לא הייתה לה ברירה, אלא לפסול את עצמה. סיפרתי את זה בתור אנקדוטה, אני יודע שיש הבדלים, עדיין. קל וחומר. כן. קל וחומר, כלומר, אם על מעשה כזה זניח, שולי, שגם אתה מודה בו, שבדרך כלל רוב אלה שדופקים מכונית בחנייה לא מודים בה. הוא היה מאוד אגון. בדיוק, אני אומר, וזה הספיק כדי שהיא לא תוכל לדון בעניינו, מה באשר לאדם שלא דפק את האוטו בחנייה, אלא גרוע מזה, פועל בכל כוחו ויש לו הרבה כוח, בכל השפעתו, והייתה לו הרבה השפעה בתקופה הרלוונטית, למנוע משי ניצן להגיע לבית המשפט העליון, ושי ניצן הוא זה שמקבל את ההחלטה שהביאה לכך שיגישו נגדו כתב אישום. ועדיין אני אומר, אין ניגוד, רגע, רגע, ולכן היא הוכשרה, כלומר, אתה שם את הדברים הפוך. כן, לא, ברור לי. הסיבה שהראיה הזאת הוכשרה, שזה מעשה מופקר לחלוטין, זה בגלל ניגוד העניינים הקיצוני שיש בין שי ניצן לבין אפי נווה. עכשיו אני אגיד לך עוד דבר. כן. אני הולך להגיש תלונה במשטרה נגד שי ניצן בעניין הזה. אחד, שתיים, אני מבטיח לך שהיא לא תטופל אף פעם. באיזה תחנה הפעם? עוד פעם בקיש? על יד, לא, לא, על יד. אלף מטר. ביום חמישי אני אהיה במשרד,
ויש תחנת משטרה מאוד סמוכה, תחנה שממש בבני ברק נמצאת, במרחק 500 מטר מהמשרד שלי. אתה יודע שהיום אני הגבתי תלונה במשטרה השבוע, איזה בירוקרטיה זה, כי אנחנו לא מגישים תלונות אף פעם, בשם לקוחה שגרה בארצות הברית, ואתה יודע שאתה צריך היום בגלל המחשוב, אתה צריך לתת להם, אם יש לך את התעודת זהות, או לפחות את הטלפון שלו, אז תצטייד בתעודת זהות ובטלפון של שי ניצן, אם יבקשו לך, כי אחרת יהיה קשה לא, לא ביקשו, אני... לא ביקשו, לא ביקשו, לא ביקשו, לא, לא, ממש לא, אין צורך. אין צורך. רגע, מה אתה אומר שבא התלונה, אני מגיש נגד המניאק? תשמע. הוא לא, יורם לא מדבר ככה. יורם, תשמע. לא, הוא מצטט. יורם מזועזע. אבל הוא מצטט. אני מדבר שברצינות, אבל הוא מצטט. אגב, בגדול ובנשגב שבנאומיו של מנחם בגין. כן. הנאום שהוא נסע בכיכר ציון. נגד השילומים. נגד השילומים. הוא קרא לגוריון, האיש הקטן והמניאק הגדול. מה, באמת? כן. האיש הקטן... והמניאק הגדול. לא, הוא התכוון שיש לו שיגעון גדלות, מניה. זאת לפי דעתי הייתה הכוונה שלו. לא מאמין ש... אבל אלה המילים. אלה המילים. האיש הקטן והמניאק הגדול. אתה יודע איך הגרמנים קוראים לשילומים? וידר גוטמאכום. בדיוק. לעשות את הטוב מחדש. כן. טוב. וידר גוטמאכום. בואו נתקדם. מאכונג. חייתי על זה בילדות. תודה. טוב, בואו נתקדם בנושא הזה, באותו נושא. אני מחזיק את עצמי לא להגיד את המילה שמתחילה במם כל הזמן. טוב, תשמע, צייצתי קודם בעניין הזה, שאתה מקשיב לדברים, אנחנו יודעים אותם כבר הרבה זמן, כששומעים אותם זה נקבל עוד כמובן טוויסט נוסף, או משנה את ה... נשם את הראיות על השולחן, מה שנקרא, ואנחנו שומעים שם בדברים האלה למעשה פרשת שוחד, מחזיק אותו בכוח, זאת אומרת, שי ניסן רוצה להגיע לאחרות בתיקים נתניהו, אפילו שלא שמענו את זה ולא אמר, לא שמענו את זה מתוך החומר, אולי אני פשוט משיק את זה לחקירות נתניהו, בסדר? אני יודע, אני רואה לפי הקן שאתה איזור ביטל מה שאני אומר. לא לפי חקירות נתניהו, לפי כתב האישום של נתניהו, שאומר מפורשות, אף פעם לא היה סיכום מפורש, כן? בין אלוביץ' לבין נתניהו על יחסי שוחד ותמורה וכל הדברים האלה. אף פעם לא. הם הבינו את זה מהסיטואציה, מהתרחיש עצמו. תשאיר את זה פה, זה לא גדולה. הם הבינו את זה. ואותו דבר אני מבין שאתה רוצה להשליך כאן. בדיוק. כלומר, עצם העובדה ששי ניצן חונק אותו, כמו שהוא אומר, מחזיק אותו, כן. מחזיק אותו בגרון, מה שנקרא. עם העניין הזה, עד שהוא לא יעשה, ועד שהוא לא יפעל, הוא בעצם מחזיק אותו. עכשיו, גם אם הוא לא אומר את המילים האלה, עצם הכוונה וההבנה של מנדלבליט, שהוא יודע, מחזיקים אותי עד שאני לא אפעל כמו שמצפים ממני שאני אפעל, אז אני תקוע ככה. זה בדיוק אותו סיפור. טעיתי? לא בדיוק אותו סיפור, אבל יש הרבה דמיון. לא בדיוק אותו סיפור, אבל יש הרבה דמיון. אם שם יש שוחד, פה יש שוחד. ומה שהכי חשוב, שאפשר לעשות השלכה כזאת, כי מנדלבליט עצמו עושה השלכה כזאת בכתב האישום נגד נתניהו, שבו במפורש נאמר שלא הייתה אף פעם הבנה בקולם, בשיחה, שאנדה תיתן לי כתבות טובות ואני אתן לך כתבות הסדריות. אני רוצה להגיד משהו לצופינו, אני עכשיו כל הזמן הרבה יותר מרגלי במכשיר הטלפון הנייד, מכיוון שהרשת גועשת ואני משמש ככתבתכם, כבר אני אודיע לכם כמה דברים חדשים, זה לא שיש לי חוצפה, אני עובד עכשיו. המשיכו לדבר. תמשיך לעבוד, בסדר. בסדר, הערת ביניים חשובה, תמשיך לעדכן אותנו. לא, כי זה לא ייראה כאילו זה חוצפה בעניינים האלה, בכל מקרה. אומר בעצם מנדלבליט שדינה זילבר ושי ניצן בעצם תופרים אותו, מחזיקים אותו. איך יושבים יחד באותה אכסניה? בוא תסביר לי מה הולך פה, יורם. זה פשוט, אתה יודע, אנחנו עושים איזה צחוקים וזה, אבל... לא, אין שום צחוקים. אנשים האלה מנהלים את המדינה. אין פה... אחד שם לא סובל את השני. כל אחד יודע שיש על השני סיפור אחר. והם ביחד... זה אני אמרתי לך כבר מזמן, בניגוד למה שמקובל לחשוב. שבפרקליטות, אם זה בבניין הדר בפנה, בקומה השביעית, ליד פרקליטת המחוז או פרקליט המחוז, למרות שפרקליטת המחוז עכשיו אושר גז, אני חייב להגיד שהיא בחורה הגונה וישרה מעין כמוה, שאני בטוח ששום רבב לא ידבק בה. אבל, בכל המספרות הגבוהות של פרקליטות המחוז וזה, מה אתה חושב? שיושבים מן אנשים עם הוד והדר שמעולם לא אמרו את המנייק, זאת הביצה הכי גדולה של תככים שיכולה להיות כמעט בשירות המדינה, אני אומר לך.
אני גם, יש עוד כמה סיבות לזה, אני לא יכול אפילו להגיד אותם. אבל זה מקום, זה פשוט כן צרעות, שלא תדע. תשמע, זה לא רק בפרקליטות. סיפר לי בזמנו, למשל, דוגמה מרחילות מכוערת של שופטים על שופטים. כן. סיפר לי בזמנו בעל של שופטת בבית המשפט המחוזי בתל אביב, שמרבית השופטים בבית המשפט המחוזי בתל אביב קוראים לשופטת מסוימת בשמות גנאי קשים מכל קשה. על שם כלב? כן. אני יודע למי אתה מתכוון. רוטוויילר, אם כבר אמרת כלב, שופטת מסוימת, ששם משפחתה מתחיל ברוט, אז השופטים בינם לבין עצמם היו קוראים לה רוטוויילר, ואת זה סיפר לי בעל של שופטת. בעל של שופטת סיפר לי את זה. טוב, אנחנו חברים נצא להפסקה של מחצית השעה כאן, באולפן הפתוח בתל אביב, אחרי זה נחזור אליכם, השאלות שלכם, יש פה עוד המון המון. הפסקה של חמש דקות, הפסקת מחצית השעה, שלא יחשבו שלא יברחו לי חצי שעה. שערו, שערו. לא יברחו לך, הבטחת שאתה מביא חומרים, אז הסתכלו לך, הפסקה קלה ואנחנו. מה אתה צריך? מיד חוזרים, עוד מעט נראה. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים כאן בתל אביב, עסקנו רבות במנדלבליט, אני רק נזכר בדבר אחד, חייב להזכיר אותו, אני זוכר לפני תקופה כשהתחלנו לחשוף, כנרת ברש חשפה את הפיצול דירה שלה, ואני את מושב חירות, את כל מה שקורה עם הבית שלה, כל הסיפורים מסביב, ואז אדון מנדלבליט אמר לה, לא בהתנדר איתך, אמר לה, עכשיו מטפסים עלייך, זה בסדר, רומת יחזרו אליי, חזרנו. פעם אתה, פעם מי. מי שמושחת, אנחנו... יש לכם ככה ערימות של סיפורים, אנחנו עוד יודעים חלק שהם בקנה. ערימות, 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 אפשר לדבר עליכם שנים, לכתוב ספרים. אבל מה? לא י... אנחנו לא כותבים את הספר הזה כי לא יאמינו, יגידו, זה לא הגיוני. בוא נסכם, לא הגיוני. בוא נסכם במשפט הבא. הקלטות שעומדים על הרגליים האחוריות, שהציבור לא ישמע אותם, הן חמורות הרבה יותר. כן. מאשר מה ששמענו בוודאי. היום בטלוויזיה. כן. כי שם מתבצע פשע למעשה. כן. כן, בוודאי. לא בן אדם מודה באפשרות לפשע. חמורות הרבה יותר. כן, יריב כותב לנו ששימו לב, ימינה לא הגיבו כלום. הגיב סמוטריץ' בחריפות, והוא תמיד בעניינים האלה נכנס ישר. הילד שקט באמת עוד לא ראיתי שום דבר. בנט, נשב עוד מאושפז עדיין, חולה בריאות. הילד שקד, למרבה הצער, אני אומר את זה למרבה הצער, אני חושב שלגבי מנדלבליט, היא נמצאת בנבדל קיצוני, בטעות קיצונית, כי שוב ושוב היא אומרת שאומנם בענייני נתניהו הוא טעה, אבל הוא אדם ישר, מקצועי, איש ללא דופי וללא רבב. איך אפשר להגיד על אדם כזה מילים כאלה. כן, אתמול אמנם דיברנו... רגע, שנייה, כן. שופטת בחירה בדימוס, בעד אדם במזריקה על שם טראמפ, רעיון מדליק, היא אמרה. סביונה רוטלוי, ששימשה בתפקיד סגנית נשיאת בית המשפט המחוזי בתל אביב, אני לא משוכנע שזה קשור למה שדיברנו קודם, כן? ממחיש את הסכנה שבסיפוח, זה מה שהיא כותבת, על מעצר תת אלוף אמיר אשכל כתבה עציר פוליטי. כן, טוב, כן. בוא נראה... וואי, מירי רגב, כן. כל מה שדיברנו היום על מנדלבליט, על שי ניצן וחבורתם, שוב מראה כמה קולע, כמה צודק, כמה נכון היה נשיא המדינה בטרם התמנה לכזה, בכך שהגדיר את כל החבורה הזאת ככנופיית שלטון החוק. כן, טוב, אמרנו שבימינה אין תגובות, לפחות לא מה שאנחנו רואים חוץ מאדון... סמוטריץ'. סמוטריץ' שמגיב תמיד, אגב. כל עניין של זה, הובאו ענייני. תודה לצופה יוסי פנטירד שהעביר לנו את מה שקורה. אגב, אני עוקב תקופה אחרי ההתנהלות של ימינה, וזיהיתי את החשיבה האסטרטגית שם. ואני אומר אותה ממש בביטחון מלא. הם עובדים בצורה כזאת. נפתלי בנט עובד על השמאל. שמאל, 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 שמאל. אין שום דבר, הכל נגד נתניהו. הכל.
כולל ההצבעה הזאת שהייתה, לא משנה כל הסיפורים שזה... לכן מישהו כינה אותו היום ליברמן בלי כיפה. רגע. הוא הכל נגד נתניהו, כדי למשוך קולות מהשמאל. הילד שקדי במרכז, היא פעם פה, פעם שם, הכל ככה ברגוע. סמוטריץ' המון עם נתניהו. כן. שימו לב, הם עובדים בכל המחוזות, בכל האפשרויות כדי לקושש קולות, סמוטריץ' קצת תביא את מה שהיה לנו במילה, שלושה מנדטים האלה קצת. ובהקשר הזה... הילד שקד קצת מהמרכז לגנוב, ובנט עובד... הם יודעים ש... אבל זה מה שהם עושים. בהקשר הזה... רק במשפט, אין לי רק לסיים משפט. אם אתם רוצים קצת דוגמאות, אני אתן לכם דוגמה אחת הכי ברורה. תקפו כאן יום ראשון, לפני קצת יותר משבועיים, את הצוות של ערוץ 20, אתה הייתי כאן. כן. תקפו אותנו כן. כאן השמאלנים, לא התרגשתם מיוחד, אבל תקפו אותנו. מה שאתה לא התרגשת זה היה לשון המתה, אני יכול לספר מה היה פה? ראו מה היה פה, יש צילומים. עכשיו, זה אחד, והראשון לצייץ, כן. הראשון לצייץ, ולכתוב בחריפות נגד, סליחה, הראשונה, לא בחריפות, בציוץ כזה קליל, הייתה הילד שקד. קליל, הילד שקד, קליל, לא, בסדר, תגובה, אבל גנב וזה וזה. סמוטריץ' נכנס, ממש, אסור וזה וזה. בנט עד לרגע זה לא צייץ מילה ולא אמר מילה. זה בדיוק שמאל, מרכז, ימין. ובהקשר הזה... ככה הם עובדים, הוא... אותו דבר לגבי הסיפור הוא... הזה רגע, נתניהו. הוא... שקט, מילה. ובהקשר הוא... הזה צריך לראות את ההצהרה של בנט, שהם לא מחויבים מראש לאף אחד okay. לאחר הבחירות בעניין הרכבת ממשלה. למה הוא אומר את זה? כדי למשוך פרק. קולות מהשמאל. כל פעולותיו, כן. אם הם יגידו שהם הולכים בכל מקרה לממשלה עם נתניהו, אנשי שמאל לא יצביעו בעדה. כן, ברור, זו השיטה, שיטה... תשמע, מבחינת פוליטית, שיטה... לא, שמאל לא יצביע בעדו בכל מקרה, אבל מרכז, אנשי... אנשים מרכז. אני מתכוון לאלה מהשמאל שהצביעו לרק לא... לאלה מהימין או מהמרכז שהצביעו לרק לא ביבי. הם הצביעו לגוש השמאל. כן. הוא הולך על הקולות שלהם. נכון. זאת הכוונה שלי. כן, בהחלט. טוב, זה בעניין הזה. יש לי חכים שמסמסים לבן, אנחנו גם הגבנו, אבל אתם לא בימינה, דיברתי על ימינה, ימינה, ימינה. תרב. טוב, לא משנה, לא יראה. אז לך מסמסים חכים, לי מסמסים מורים לנהיגה, ובצדק, אומר לי מישהו ככה, אבי מלכה, כבודו במקומו מונח, מה עם אלי פדידה, מורה נהיגה ועורך דין מעריץ מספר אחד של התוכנית? אתה מבין את ההבדל בינינו, אני מהעם, אני דרויש, ואתה עם שואי עולם, עם חברי כנסת, מה זה? כן. פעמיים בשבוע אתה אצל נתניהו, עזוב. לא נכון. לא הייתי השבוע, ולא הייתי השבוע שעבר, ולא הייתי לפני שבועיים. אני כבר כל מקנה בך. אני פגשתי את נתניהו בהסכמי השלום הנפלאים. כן, פעם אחרונה. בבית הלבן, ואני חייב להגיד לכם, שכל מדינה נורמלית, כל כלי תקשורת במדינה נורמלית, לא היה מפסיק לדבר על ההסכמים האלה עד היום. וכל יום לראות מה נעשה, איזה עסקאות, העונייה הזאת שהגיעה פתאום לחיפה. זה בכלל לא הסכמי שלום, זה כלום. לא קיים, לא קיים, לא קיים. אתם מבינים? לא קיים. אז עכשיו, טוב, בואו נשאל, שואלים אותי כאן, גם אתמול שאלו אותנו על אדון ריבלין. תקציב וכו'. תראה, קודם כל, אין רע בלי טוב. אין רע בלי טוב. מה הטוב? זה הנאום האחרון שלו בכנסת. יותר לא נשמע ולא נראה אותו יותר. זה החדשות הטובות. החדשות הרעות זה התוכן המביש והמחפיר של הנאום. נאום פוליטי, שמאלני מובהק. עכשיו, באמת, מי שהרס לחלוטין את מוסד הנשיאות, זה קודמו בתפקיד פרס, והוא. אין יום כמעט שהם לא מתבטאים בנושאים פוליטיים שעומדים בלב המחלוקת הפוליטית, ובנושאים הפוליטיים האלה, כמו פרס בדיוק, הם תמיד נוקטים צד. הם תמיד נוקטים צד ותמיד הצד וצד שמאל. יש פה איזה אחת שמאיימת להעיף אותנו לתוך המזרקה וגם מפירה סגר. חייג למה בבקשה. לא, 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 בוא, עם כל אלה שחושבים שהם חכמים גדולים, הולכת גם בלי מסכה, במקרה מצולמת. חייג, חייג, חייגו למאה, חייגו למאה. כל החכמים האלה חושבים שהם חכמולוגים, באים, מפירים סגר, נעיף אתכם למזרקה, לא, העיר שלכם. יאללה, אתה יודע, הם כאלה מצחיקים, נו. תקשיב, בוא נדבר על רגע, לעזוב, נו. אני מאוד... לא, אבל ראית, אמרתי, משטרה ברחה. אני מאוד מרחם על אנשים חולים. היא נראית לי בגופה... לא, עזוב. בגופה בריאה ובנפשה חולה, ולכן לא צריך להתייחס. צריך לתת להם חמלה, זה הכל. אנחנו חומלים המון. לא, באמת, מה אנחנו מתייחסים? ריבלין.
ריבלין, כן. אני לא שמעתי את הנאום של ריבלין, לא שמעתי את המשפט הזה, אבל הבנתי שהוא דיבר, הוא דיבר נגד שוטרים שמכים מפגינים. עכשיו תראה, לא יודע. אני, אם הייתי מפכ"ל המשטרה, הייתי מקים כל מחאה. הייתי מקים כל מחאה. תראה, אף נשיא, גם בתקופת ההתנתקות, לא דיבר נגד שוטרים. נשיא המדינה זה סמל ממלכתי. מה, הוא כאילו נראה שהוא לא שם לב למה שהוא אומר. כי כל פעם הוא אומר, לא התכוונתי, לא התכוונתי. מה אתה לא התכוונת? מה הוא, מחש? הוא יכול לדבר, לצאת ככה נגד משטרת ישראל? בטח שהוא יכול. הרי זה אותו האיש שאמר, בני עמי בחרו בטרור. היה צריך להגיד חלק. בני עמי בחרו בטרור. כל העם בחר בטרור. הוא אמר שתופרים תקים. כן. זה הוא אמר את הדברים האלה. בני עמי בחרו בטרור. לא הגיע הזמן לסגור את מוסד הנשיאות הזה. זה לא מה שהוא אמר. למרות שההרשאה, בוא נחזור ונגיד. בוא נחזור, אנחנו לא צריכים להפסיק לדבר על זה. אני לא יודע אם בן אוליאל שרף את הבית או לא. אני יודע שהיה צריך לזכות אותו, ושאי אפשר היה לא לזכות אותו, וספק אם זה היה הוא. ואני אומר לך, בגלל זה גם אי אפשר לדעת אם בני עמי או חלק מהם בחרו בטרור. עכשיו, אני רוצה להגיד, אם כבר עוררת את העניין הזה, את הדבר הבא. אני לא חושב שיש יותר משתיים, שלוש מדינות דמוקרטיות מערביות מתוך 50 שהיו מרשיעים על סמך שלא שנוי במחלוקת. חקירה שהתנהלה ברובה המכריע בעינויים. אין, זאת אומרת, להרשיע במדינה דמוקרטית אדם על יסוד אך ורק ראיות שהוצאו מפיו באיומים, והתירוץ העלוב שכן, קודם עינו אותו, אבל אחר כך הוא שחזר בנוכחות המענה. בנוכחות המענה. בנוכחות המענה. שלא היה אמור להיות שם. ומה אומרים השופטים? אכן, היה עדיף שהוא לא יהיה שם. היה עדיף שהוא לא יהיה שם. אבל זה לא השפיע. זה לא השפיע, ממה. צירוף מקרים. נכון. צירוף מקרים. אין, אני אומר לך, אין ראיה מובהקת יותר לפסיקה הריאקציונית המובהקת של מערכת המשפט שלנו בפלילים. אצלי יש בתוכנית שלי בשפטל ללא כחל וסרק באתר השפופרת היוטיוב פינה בית המשפט העליון אויב החירות, וכל פעם אני מביא פרשייה מהדין הפלילי כדי להוכיח את זה. אין הוכחה מוצלחת יותר מאשר ההרשעה האיומה והנוראה. רגע, רגע, אנחנו נצא רגע להפסקה. אחרי ההפסקה נביא את התגובה של שי ניצן, פרקליט המדינה לשעבר. תקפתי אותך? תעשה ככה, ככה. זה תקיפה. זה תקיפה. לא, זה לא תקיפה. אם זה לא תקיפה, זה מעשה מגונה. אבל הוא לחזור לנו ביום חמישה משטרה, תקפוץ איתו ביחד. תעשו, תסגור את זה ביחד. תעצבן, תתקבל. זה תקיפה. הפסקה האחרונה, אנחנו מיד חוזרים, חברים יקרים. מיד. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים. השר אמיר אוחנה, השר לביטחון הפנים, מצייץ כעת. אמרתי לכם. זה לא יפה. כן, יפה. זה לא יפה להגיד, אמרתי יפה. לכם. יפה, אמרתי לא, לכם, לא, כן. אני שאני תמיד צודק, מעולם אני לא אומר אמרתי לכם בסוף. למה? כש... אתה לא שר לביטחון פנים, אתה לא, לא צריך לא. להיות... אחלה אמיר אוחנה. כן. אין, כן. אני ב... צודק 100%. אני בעיניי מועמד ראוי ביותר להיות ראש הממשלה עוד 10 שנים, ואוי מה הם יעשו לו. וואי, וגם לי יריב לוין, אוי מה הם יעשו לו. הם יגידו אז, ביבי היה ממלכתי. לא, הם יגידו ככה, ביבי... ייסר אתכם בשוטים, אנחנו נייסר אתכם באקרבים. טוב, אקרבים, שוטים, כל הדברים האלה, בואו רק נשמע קצת, זו תגובה ארוכה מאוד שמוציא שי ניצן, פרקליט המדינה לשעבר, שרוחו... כן, אלנגה מייסה מה שנקרא. יורם, תנחש בבקשה את התגובה. הם חברים... תראה. היה יוחסי עבודה מקצועיים בינינו. תראה. אינני מתייחס לשיחות חולין שהושגו בדרך לא דרך. הם לא מהוות צל על 5 שנים שעבדנו יחד בצורה נהדרת. תקשיב, לא, אני חייב לקרוא, אז אני חייב לקרוא. וקידמנו את הפרקליטות להישגים. דומה או לא דומה? שקט, דומה, דומה. תודה רבה. הודעה מטעם פרקליט המדינה לשעבר שי ניצן בתגובה להקלטות שפורסמו הרי פרקליט המדינה לשעבר, הצטער כמובן לשמוע על האופן שבו התבטא לגביו מנדלבליט לפני כ5 שנים. עם זאת, מדובר בשיחה פרטית שניהלו שני חברים קרובים. כן. נו.
ומטבע הדברים, אנשים לא נזהרים בדבריהם בשיחות כאלו, מתבטאים במהלכן גם באופן בוטה. אבל הבעיה היא לא מכל מקום, רגע, מכל מקום. מערכת היחסים בין מנדלבליט לניצן הייתה טובה מאוד לאורך כל תקופת כולתם המשותפת, והשניים עבדו בשיתוף פעולה מלא לטובת שלטון החוק. רק שלטון החוק. רק לטובת שלטון החוק. אשר לטענה, אני אקצר כי זה ארוך, אשר לטענה כאילו ניצן, בציטוט, היה יכול להחזיק את מנדלבליט בגרון במהלך כהונתו כיועץ, מדובר בטענה מופרכת לחלוטין. אבל רגע, אם הם חברים, לא, אם הם חברים. כן, לא. גם, דרך אגב, בשיחות בין חברים, אז נאמר את האמת. נכון, זה מה שנקרא משיחים לתומם. לתומם. עכשיו אני אדלג ממש, ניצן פה הגיב, יש לו זמן להגיב, הוא עכשיו לא עוזר אותו. יובהר כך מההודעה של שי ניצן, יובהר כי התיק שנפתח בפרשת הרפז נגד מנדלבליט נסגר על ידי היועץ המשפטי הקודם ויינשטיין בהמלצת ניצן, עוד לפני מינויו של מנדלבליט תפקיד היועץ בחודש לב... אבל זה בניגוד למה שאומר. רגע, רגע, ואיך הוא נסגר? בחוסר אשמה. רגע, רגע, וגם בזוטי דברים. מה זה זוטי דברים? לא אשמה, אין ראיות. סליחה, סליחה, סליחה. נסגר בחוסר ראיות כמובן, ובזוטי דברים. מה זה? וברף הנמוך. עבירה ברף הנמוך. ככה כתוב. זה זוטי דברים. התנהלות ברף הנמוך. זה זוטי דברים. הרי מנדלבליט בעצמו בשיחה שהתיק לא סגור. לא, אבל התנהלות בעייתית ברף הנמוך. עכשיו אני חייב להגיד לך משהו. כן. אני נשבע לך בחיי... שזה נקרא בלשון משפטית, זוטי דברים. עבירה פלילית קטנה. כן, כן. ויורם ואני נשבעים עכשיו בכל היקר לנו, שלא קראנו ולו מילה מהתגובה לפני שאתה הקראת. נכון. מה זה אומר שאנחנו יכולים להיות דוברים מצוינים למשרד המשפטים? ששי ניצן. אני מחכה להצעה. ששי ניצן, אחר כך של מנדלבליט. אה, אתה הדובר האישי של שי ניצן או זה שי ניצן? שמע, אותי לא, אותי זה לא יקרה, אבל אתה עלול לקבל היום טלפון כשתחזור הביתה, משי ניצן, בוא תהיה הדובר שלי. יש בעיה, כי יש לי... עכשיו, רק את הסייפה, תרשו לי את הסייפה, בסדר? הוא מתייחס לזה כאילו תופרים תיקים לנתניהו וכו' וכו'. לא, מה פתאום? ואז הוא כותב, פרקליט, ואז בהודעה שמטעם פרקליט, מטעם, כאילו לא עובר עליה ולא כותב אותה. פרקליט המדינה לשעבר מצר על כך שישנם עדיין גורמים שמניהם ברורים לכל. הממשיכים להפריח לחלל האוויר תיאוריות קונספירציה מופרכות לחלוטין, הסותרות לחלוטין את העובדות. כן. מה שכתבת כאן, שי ניצן, סותר את העובדות. בדיוק. סותר את העובדות. העובדות הם... גם לגבי ויינשטיין. העובדות הם שכתב האישום בשניים מתוך שלושת סעיפיו שהוגש נגד נתניהו, מעולם בשום מדינה דמוקרטית לא הוגש כמותו, קרי כתבות טובות הם מתת במובן של שוחד, בסעיפי השוחד בחוק העונשין הישראלי. ולכן, ולכן, זה רק יכול להתיישב עם הפיכה שלטונית. נקודה. תהיה הפיכה? תהיה הפיכה? תראה, עד עכשיו היא נחלה כישלון חרוץ, כי מה הייתה מטרת הגשת כתב האישום? כי לא הצלחנו עד היום. לחסל את נתניהו פוליטית בבחירות שהיו שבועיים או שלושה שבועות לאחר הגשת כתב האישום. כתב האישום הוגש על מנת שנתניהו לא התייצב בבית משפט כראש ממשלה, אלא כפוליטיקאי מובס שסולק ממשרתו. טוב, סיפור מעניין, כן, מצאת דגת עוד משהו מעניין? אתה דג לנו היום דברים... כותב אבישי גרינצווייג... לא מעניין אותי, אני לא רוצה לדבר עליו, כי גילוי נאות, אני מגיש נגדו תביעה, אני לא רוצה להזכיר אותו אצלי כאן. תביעה שמוגשת בימים אלה על פייק ניוז והשקר שהוא פרסם, ואני לא מהוותרנים. טוב, טוב, סליחה. אני לא מהוותרנים. אולי נשחט את מנדלבליט לסולחה? סתם, בצחוק, בצחוק, בצחוק. מנדלבליט, אני כבר פונה אליו פעם שנייה רצוף, מבקש לראיין אותו שבוע אחרי שבוע. לצערנו זה לא יקרה, במילים כאלה ואחרות. אני חייב להגיד משהו, אני חייב להודות במשהו. כן. אצלי תמיד האישי, מעבר למהות, אני מחבב את מנדלבליט. ליבי נחמר עליו קצת. אני תמיד חיבבתי אותו. מה אתה היום ככה? לא, אני רוצה להגיד דבר נוסף. אין לי שום דבר נגדו, רק נגד ההתנהלות שלו. ראיתי, נדמה לי בישראל היום מישהו כתב, והדברים הם כל כך נכונים. אין ספק שאם בפרקליטות היו יודעים שבעקבות כתב האישום שהם הגישו נגד נתניהו והחקירות שקדמו לו יצא כזה סירחון עליהם, לעולם לא היו מתחילים בחקירות, קל וחומר שהם לא היו מסתיימות בכתב אישום. על זה, לעולם, לעולם. ולכן
כמו שאני אומר, בכל דבר אפל יש תמיד גם צד חיובי. כתב האישום נגד נתניהו, יש בו ברכה אחת. ניקוי עורבות. הוא הביא לחשיפת האפלה של כנופיית שלטון החוק לעיני הציבור כולו. על מה שאמרת... וזה לא היה קורה אלמלא אותו כתב אישום מחפיר ומלל, שלא ראוי לתואר כתב אישום, אלא להפיכה שלטונית. יורם, על מה שאמרת עכשיו, שבפרקליטות בטח מצטערים, אומרים בתפוצה שלנו... Es ist selbstverständlich. זה מובן מאליו. כן. הם מצטערים על הרגע. טוב, בואו נתקדם לאמריקה. כן. של ארצות הברית. עינת כותבת שלפי הסקרים ביידן, אבל נזכיר את הסקרים שפעם גם טראמפ אמר את זה, דרך אגב, והנציגים שלו אמרו. אבל... הסקרים הקודמים היו שקריים ו... רגע. 20, אנחנו היום 22 יום לפני הבחירות. כן. 22 יום לפני הבחירות, לפני 4 שנים. אותו 21, כן. כן. הסקר שקר של אמריקה דיבר על בין 3-5% לטובתו של ביידן. עכשיו, כל הסקרים, ללא יוצא מן הכלל, מדברים על שתי ספרות. אמנם ברף הנמוך של שתי ספרות, לא 30%, כן? כן. אבל מדברים 30. על 11, 12 ו-13 אחוז. אני אומר את זה, אני אומר את זה כבר הרבה מאוד זמן כאן. יש לי הרגשה איומה ונוראה לגבי מה שהולך לקרות בשלישי לנובמבר על פי מניינם. יש לי הרגשה איומה ונוראה. כן, מה טוב? אני לא מאמין, אני לא אוכל סקרים כמו שלא אוכלנו אז. אני שותק. זה לא אותו דבר. אני חושש מאוד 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 מהפסד. ואני שותק. אני מקווה מאוד לחגיגה גדולה. מה אני אגיד לך? בחירות מאוד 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 מאוד. ואני תמיד חוזר לנקודה הזאת שמטריפה אותי, שאנחנו צריכים כאן בישראל להתרשם או לחשוב או לחשוש מי יהיה נשיא ארצות הברית. המעצמה הגדולה שאנחנו מדברים על עצמה, ישראל. כל מה שיש לנו, כל היכולת, ואנחנו, אנחנו מתנהלים, רגע, לא, אנחנו מתנהלים כמו כוכב בדגל של ארצות הברית. לא, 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 אני תתן עוד לא קודם. עזוב לשוש כמו ארצות הברית. אף נשיא אחר חוץ מטראמפ, בטח עד עכשיו, אני לא יודע עוד כמה שנים, לא היה למשל מחליט החלטה כמו שהוא החליט לפני כחודשיים, שהתובעים של בית הדין הבינלאומי בהאג לא יוכלו להיכנס לארצות הברית, יוטלו עליהם סנקציות, וגם עלינו. ביידן היה עושה את זה? לא היה עושה את זה. תגיד לי, תגידו לי, קרה משהו עם זה שהוא בא מאז, אתם זוכרים את הגינוי באום רגע לפני שהוא הלך? כן. קרה משהו? לא. הבעיה, הבעיה היא לא גינוי, גינוי זה כלום. מגינוי אין מה לחשוש, זה שום דבר. כן, אבל עשו מזה הוא. רגע, השמאל עשה מזה. בסדר. השמאל עשה מזה. הגינוי זה כלום. אבל ממשל עוין, כמו הממשל שהולך להיות של ביידן, שהוא כמו שמנדלבליט, לפי דבריו הוא, מוחזק בגרון על ידי שי ניצן, ככה ביידן מוחזק בגרון על ידי ברני סנדרס ושמאל קיצוני. על ידי כל המפלגה הדמוקרטית. שמאל קיצוני, רדיקלי, פנאטי, שלא היה כמותו בתולדות ארצות הברית אף פעם. הוא לא יותר, אתה יריד. יותר, יותר מהמפלגה הקומוניסטית בשנות ה-30 ו-40. בוא נתייחס רגע למה שכותב... סנדרס. הוא לא אתה יריד? אוף מיינסונים. אוף מיינסונים אתה יריד. כמו הסונים שלך. טוב, ליאור שלום, בחצי דקה שנשאר לנו. הסקרים שם בארצות הברית הארציים והבחירות לפי אלקטורים. הילרי קיבלה 2 מיליון קולות מטראמפ ועדיין הוא הנשיא. בסדר. יש יותר מטראמפ, כן, יש כמה מדינות מפתח. המינוי של השופטת יביא את הניצחון, כך אומר. הלוואי, בעזרת יכול להיות קשר בין זה? קודם כל, אם מדברים על המינוי של השופט, מינוי נפלא, הגברת בהצהרה שלה, לפני תחילת השאלות אליה, אמרה את הדבר הבא. שופטים צריכים לפסוק על פי לשון החוק ולא על פי השקפתם האישית הפוליטית. נהדר. טוב, זה לא כלומר בישראל, ייקח עוד זמן שזה יהיה גם כאן. כלומר, בסופו של דבר, על פי הציבור, פחות או יותר. על פי הצדק. לא, צדק זה מושג. כן. טוב, זהו חברים, עד כאן אנחנו כאן עם האולפן הפרוטוקול. אתה יודע מה יקרה עם הצדק? הלך מהר מאוד. אתה יודע מה יקרה עם הצדק? אני יודע שנגמר לנו הזמן. נגיש עירור. עורך דין ארי שמה, תגיש עירור, אתה תלונה במשטרה, אתה עירור, ואני נוסע הביתה. עד כאן חברים מהאולפן הפתוח מתל אביב, אנחנו צריכים לתתקן, לשמוע מה קורה בחדשות בירושלים, בירתנו, באולפן שלנו שי. הלאה, הלאה.